שלום לכם ילדים חמודים. תנחה הרב יואל. בוקר טוב ילדים מתוקים. בוקר טוב הרב יואל. מה זה? לא שומעים אתכם. בוקר טוב ילדים חמודים. בוקר טוב הרב יואל. מה שלומכם? ברוך השם הכל בסדר. תודה רבה. אבו הסכים להוציא את ישראל ממצרים? לא! את ישראל לא אשלח! הם יישארו לעולמים! עם של עבדים! אם כך, אמר לו משה, פרו, אתה תקבל מכת צפרדעים! ושוב משה ואהרון ניגשו ליאור, אהרון ניקה ביאור, מהיאור יצאה צפרדיה גדולה, גדולה. ילדים, איך עושה צפרדיה? ואיך עושים הרבה צפרדיים? ומהצפרדיה הגדולה ראו אותה המצרים, בוא נהרוג אותה. נתנו מכות לצפרדיה ומהצפרדים הגדולה יצאו עוד צפרדים, ועוד צפרדים, ועוד צפרדים. כל מצרים התמלאה בצפרדים, ובכל מקום שהולכים שומעים את הצפרדים. הצפרדים נכנסו לכל המקומות. הם נכנסו, פרעה התחבא בחדר, סגר והסתכל מהחלון. והוא ראה שהצפרדים הסתובבו ברחוב. היי, אני קצת רעב, תביאו לי ארוחת צהריים. רצו להביא לו ארוחת צהריים. פתחו את הדלת, ומה נכנסה? צפרדיה. צפרדיה. קווק! קווק! הנה צפי הצפרדיה. קווק! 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 זוזי מפה צפרדיה! קווק! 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 זוזי! טוב, פרעה ניגש לאכול. הוא לקח את הלחם שלו, נתן ביס, ופתאום מתוך הלחם קפצה לו צפרדיה. מה את נכנסת לי לפה חוצפנית? והצפרדיה קפצה עליו. ואז אמר פרעה, אני כבר חייב ללכת לישון. אני לא יכול ככה. פרעה נשכב במיטה, התכסה בשמיכה, ופתאום, מתוך הכרית, קוואק! קוואק, קוואק, קוואק! די כבר, אני לא יכול לישון! אולי אני כבר אתלבש. פרעה הלך להתלבש, בא ללבוש את המכנסיים, ופתאום, מתוך המכנסיים, קופצת הצפרדיה. קוואק! קוואק, קוואק! די כבר! משה! תיקח את הצפרדעים האלה, כבר אי אפשר! משה, תתפלל להשם שזה יפסיק. אני אוציא את ישראל ממצרים, באמת, באמת. משה הלך למחרת, התפלל להשם שיפסיקו הצפרדעים, ובאמת הצפרדעים מתו. לא נשאר צפרדעים חיות. כולם מתו. ואז נהיה ערימות ערימות של צפרדעים, עם ריח ממש לא נעים. אה, אמר פרעה, סוף סוף התפטרנו מהצפרדעים, אבל עכשיו את ישראל לא אשלח, הם יישארו פה לעולמים, עם של עבדים. אחרי שפרעה לא שילח את בני ישראל, בא משה ואמר לפרעה, אתה תקבל מכה נוספת. ואז משה ואהרון הלכו, ואהרון ניקה באדמה, ופתאום נהייתה מכה חדשה. מכה שכולנו מכירים קצת. יש מכה כזאת שמגרד, מגרד, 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 מגרד. איך קוראים לזה? מכת קינים. מכת קינים. אז אצלנו זה רק בראש, אבל אצל המצרים הכינים באו בכל הגוף. ואז פרעה וכל המצרים מגרדים בידיים,
ברגליים, באוזניים, בלחיים, בשפתיים, בראש, בגרביים, בכל פינה בגוף היה קינים. או, כבר אי אפשר, כבר אי אפשר. כל הרצפה התמלאה קינים. וכך עברו 7 ימים של מכת קינים. אצל בני ישראל לא היה קינים. הם רק ראו איך זה קורה אצל המצרים. אנחנו, מבני ישראל, לא קרה לנו כלום. אפילו קינים על הראש לא היו. הכל נשאר טוב. אבל פרעה לא הסכים להוציא את ישראל ממצרים. את ישראל לא השליח. הם יישארו לעולמים. עם של אבא דין. תודה רבה, ילדים חמודים. תודה רבה. להתראות, ילדים מתוקים. להתראות, שלום.